צריכה משהו מהמרפאה, ואין שם אף אחד. אם אין שם אף אחד, כנראה שאנחנו עסוקים. אולי אני יכולה לעזור לכם? את יכולה לעוף מפה בבקשה? את לא רואה שאנחנו באמצע בלגן? היה קשוח מקודם. מה זה הצלת אותנו? איפה היית כל הלילה? הייתי עם ליה. עם ליה? אתם יודעים שאנחנו ביחד? לא. למה את מתביישת בי? נו, אז אני מפגרת. תעזרי לי. בואי איתי להופעה, כי לא כיף לי שם בלעדייך. הגעתי אלייך. בואי הולכים. לאן? למקום יפה. נטע! מה יש? את מסוגלת לא להגיע אליה? לא רוצה. תעופי לי מהפנים. לא רוצה לראות אותך, סבבה? תאהבתי. אז את מרגישה רע כי את תאהב באישה? לא, אפשר בגלל שפגעתי בה. אני מתגעגעת אליו. סליחה אם פגעתי בך. את אוהבת אותי. כן. שכבתם מאוד. תקשיבי לי, ממש מצטערת. יש לי נטייה מפגרת כזאת, פשוט לפגוע, להרחיק ממני את כל מי שאני אוהבת. את אוהבת אותי?